שלום רב לכל הצופים. היום אצלנו במעבדה מחשב באבחון. הלקוח הביא אותו עם בעיה שהוא נדלק ואין שום תגובה, אין תמונה. פה כמו שרואים במחשב הזה מה שמיוחד בו, מערכת קירור זה custom loop שמורכב בעצם מחלקים של ברו, גם כרטיס מסך, גם מעבד, שתי רדיאטורים, משאבה אחת, צינורות אקריליות. זה בעצם מקשה לנו על האבחון. פה אני עכשיו מנסה כדי לא לפרק בינתיים את המערכת, כן, לא רוצה סתם לפרק אותה. אני רוצה לפתוח עכשיו פה מאוורר. בלוח הזה זה לוח של אאורוס גיגאבייט. בלוחות אאורוס גיגאבייט בדרך כלל יש לדים עם פוסט, הם שמה למטה בפינה, מצד ימין למטה בפינה של לוח לדים. אני רוצה להוריד עכשיו מאוורר הזה, אפשר לבורג אחד, לראות את הפוסטים, איך הוא בכלל מגיב. במקרה כזה ניתקתי כבלים של כרטיס מסך, ועכשיו אני מנסה להגיע לבורג שם. זה לוקח זמן, וגם אי אפשר לאפס סוללה גם אם אני מוציא מאוורר הזה. דרך אגב, פה בנוי לא נכון, הכיוון מאווררים פה ופה, כאילו פה למטה, אני הייתי שם אותם הפוך לכניסת האוויר, כאילו דרך רדיאטור הזה זה לכרטיס מסך ומוציא מפה גם עובר. סיימתי פה עם הבורג, עכשיו יכולים לראות מה בדיוק נותן לנו פוסט. והוא נתקע על כרטיס מסך. פה עובר, יש שם 4 לדים שזה CPU, DRAM, VGA ובוט, וכרגע הוא נתקע על כרטיס מסך, אבל הוא אצלנו מנותק. בואו נחבר אותו ונדליק עוד פעם. לא כרטיס הספק עצמו מנותק, אלה כבלים מתח. כבלים חיברנו. ועדיין זה נתקע על כרטיס מסך. אז בואו נמדוד שמגיע לשם מתח. כן, 11.9 זה בסדר גמור. אז פה יש גם מידע מוקדמת שזה כרטיס אחרי מיינינג, וגם אני רואה סימני קורוזיה עליו. אז פה לא יהיה ברירה לפרק את הקירור, להוציא כרטיס מסך ולראות מה עושים. זה אני כבר צריך לסגור עם לקוח מה ההמשך. אוקיי, בינתיים זהו. פה קיבלנו אישור מלקוח לנתק כרטיס מסך לבינתיים, ובמערכת הזאת אין ברז ניקוז, יש רק ברז כניסה. אז הוצאנו מים, פתחנו פה בצינור עליון, שמנו מיכל לניקוז, שמים לא ישפר בתוך מחשב. זה עניין חשוב שמים לא יגיע לרכיבים ונקודות רגישות.
ניקזנו, עכשיו אפשר להוציא כרטיס מסך, יש פה עדיין מים. נעשה את זה בזהירות. נוציא כרטיס מסך. וננסה להדליק אותו דרך דיספליי פורט. יש לנו עוד כבל של RGB. זה דרך אגב 3090 כרטיס מסך. זהו, זה בחוץ. תסתכלו כמה לכלוך יש. תסתכלו. פה מזמן לא החליפו נוזל. חשוב להחליף גם אם יש לכם מערכות פתוחות. חשוב להחליף אותו, אני חושב, פעם בשנה לפחות. לא היה גרמטי גם עם כל כך הרבה אבק. יכול להיות בלוק שלנו לא גרמטי וזה נכנס לתוך כרטיס. במערכת יש עדיין מים. אני רוצה לנסות לסגור עם הפקקים שיש פה. כדי להדליק אותו ששאר המים לא יצא. פה לא יוצא לנו להשתמש בפקק הזה. טוב, אז סיכום ביניים. כרטיס מסך לא תקין. סלוט PCI Express X6 ראשון לא תקין, גם משך אותו אחריו. זה סלוט תקין, זה אצלנו X4, כן, סלוט הזה. בינתיים אנחנו מחכים לפקקים של לקוח, פקקים האלה, שנבטל את הצינורות, בינתיים סגרתי אותם, שלא ייכנס אבק לתוך מערכת, ויש לנו מים כזה, איקה קריאפויל, 1 ליטר EK. אחר כך נבטל צינורות, נשים את המים, ויש פה כרטיס מסך מובנה של מעבד. בינתיים זה מספיק ללקוח, יציאת דיספליי פורט והכל עובד. נסיים תיקון, כמובן נצלם את זה. אז עדכון קטן לגבי המחשב הזה עם custom loop. אנחנו בסוף לוח יצא תקין, אבל בלוק היה נוזל ובסוקט היה מים, בגלל זה PCI Express ראשון לא עבד. בכל מקרה לוח אנחנו מחליפים, כי לקוח רצה לוח אחר, Asus ROG Hero. בלוק הגיע גם חדש, גם אותו בלוק של בארו רק חדש. מחליפים, צינורות מחליפים מ-12 ל-16 מילימטר. יש לנו פה ערכה, קיט כזה שמאפשר לנו כיפוף וקיפול. חימום, יש לנו פן. כרגע אנחנו צריכים לנקות כל הרדיאטורים מאבק, מפין, תסתכלו. אז מה שאנחנו עושים, שמים לוח M, כרטיס מסך. בקשר לכרטיס מסך
הוא תוקן גם, אחרי קורוזיה עשיתי לו תיקון. שם החלפתי PWM ונגדים, והוא חי. שם היה נראה לי, כן, היה קצר במתח של PCI Express, אבל לוח עובד, כן? זה בינתיים מה שאנחנו נעשה. תסתכלו ערכה, איזה ערכה יש לנו. פה יש לנו כלים לחיתוך של הצינור, לכיפוף, 180 מעלות, 360, 90 ו-135 מעלות. יש לנו פיטינגים חדשים גם. כל הפיטינגים, אם אתם פותחים, כבר הגומיות האלה כבר לא טוב לשים אותם עוד פעם, לסגור. פיטינגים חדשים, וצורת גומייה פה גם תרבה. זה בינתיים מה שנעשה, וזה הרבה עבודה, אז נתקדם עם זה ונעדכן. טוב, אז לסיכום עם המחשב הזה, איך שהוא הגיע אלינו, מה היה, בכמה מילים אני אחזור. היה פה מצב שאין תמונה, אין אינט, היה נדלק, אין תמונה. פירקנו, הוצאנו כרטיס מסך, הוצאנו צינורות, פירקנו קירור נוזלי, זה custom loop. בדקנו כרטיס מסך בנפרד, לא עבד. שמנו כרטיס מסך שלנו לפה, גם לא עבד. פירקנו בלוק, התברר שהוא נזל, בלוק CPU, נכנס מים מתחת לסוקט, ניקינו הכל, הרכבנו, הכל עבד, חוץ מכרטיס מסך. כרטיס מסך ניסינו לתקן, תיקנו אותו חלקית, עדיין יש שם בעיות, החלטנו לשים כרטיס אחר. עם בלוק של EK, אז החלפנו בלוק ל-CPU, בלוק קירור, והחלטנו להחליף לוח, לעומת שלוח, כן, אחרי ניקוי הכל הייתה בסדר. בגלל שיש פה גם ללוח הזה אפשר לחבר צינורות לאזור VRM, זה עשינו. עכשיו מים עובר דרך VRM ו-CPU וחוזר לרדיאטור, פה אפשר לראות, הנה האזור הזה.
הוא דווקא יצא יפה. והחלפנו כל הצינורות, החלפנו ל-16, 12 ל-16, הקוטר חיצוני, הם יותר גדולים, יותר יפים, גם חדשים. שמנו, ככה זה מגיע בניילונים. שמנו מים, כנראה, מים זה לא מהברז כנראה, זה גם משהו מיוחד, דומה למים של רכב. צבע גם אפשר להוסיף, פה לא הוספנו צבע. וזהו, הרכבנו, בדקנו, הוצאנו אוויר, זה לקח גם הרבה זמן. עדיין יש פה, צריך עוד בשלבים לעשות את זה, להוציא אוויר. וזהו, עכשיו המחשב מוכן, עובד. פיטינגים חדשים גם שמנו, אז בעיות כאלה אנחנו גם פותרים. פשוט עוד פעם, המערכות האלה זה לא זול, זה הרבה זמן להתעסק עם זה בשעות עבודה, וגם חומרים צריך להזמין אם משהו פתאום חסר, זה שמתאם, זווית, אז זה צריך להזמין מחו"ל, מאלי אקספרס. וזהו, עם זה סיימנו עם המחשב הזה, וצריך לטפל בו. אני חושב כל שנתיים לפחות לפרק, להוציא, אולי להחליף צינורות, לראות פיטינגים, גומיות, להחליף. זה מערכת שצריכים לטפל בה עם תדירות יותר גבוהה מאשר זה מערכת סגורה שקונים מוכן, שם 5 שנים בשקט אתם יכולים להשתמש. פה זה יותר מסובך. תודה רבה לכם לצפייה ולהתראות.